מאגר הבונים הינו האח הצעיר של 5 מאגרי קולחים בחוף הכרמל, שתפקידם לאפשר קיום החקלאות באזור החוף, מכפר גלים בצפון עד שדות ים. כחלק מהמאמץ הלאומי לקיום החקלאות במדינת ישראל. קיימות, השבת מים וייצור חשמל ירוק ואקולוגי. עבודות העפר הופסקו עם פרוץ הגשמים בדצמבר 2019 וחודשו בסוף אפריל 2020. הגשם הכבד יצר ערוצי נחל בכל הסוללות, ובאמבטיה נאגרו מאות אלפי מטרים מעוקבים שפונו בשאיבה. אנחנו רואים פה את המערכת מתארגנת לשאיבה. אתם רואים איזה אגם ענק יש לנו כאן, והתחילו להניח את הצינור שאתם רואים פה את חלקו, שיעביר את המים לתוך נחל מהר"ל. בעקבות החורף הקשה והגשמים נאלצנו לפרק ולבנות מחדש את הסוללות, שגרמו לעיכוב מצטבר של 5.5 חודשים בפרויקט. למרות הנ"ל, הושלמו כל העבודות עד אמצע ספטמבר 2020. אני בבור של דודי השאיבה. אנחנו רואים פה את 4 יציאות המשאבות שעומדות להיות מוצבות מעליהן. מיישרים את השטח בכדי להכניס את יריות האיתום למקומם לקראת תחילת העבודות. בגלל חום הקיץ, עבודות האיתום בוצעו בלילה ונמשכו כ-60 לילות. במהלך תקדימי באותה העת הושלמו ביום עבודות העפר על הסוללות. ככה אנחנו נראים לקראת השבת האחרונה של האיתום וגמר עבודות העפר. למרות הפסקות החורף, הסתיימו עבודות ההקמה לאחר כ-11 חודשים. מילוי המאגר נמשך כל החורף, וכבר באביב 2021 החל לספק מים לחקלאים. השלמתו אפשרה תוספת גידולים בשטח של 3,500 דונם. במקביל לסיום עבודות הקמת המאגר, החלו העבודות להקמת המערכת הסולרית על גבי המאגר באוקטובר 2020. בהקמת הרפסודה הסולרית השתתפו עשרות חיילים משוחררים, לצידם של עשרות עובדים ממזרח ירושלים.
לי כשיים לחפור את המאגר, והעט נשאר שלם. ועוד העט נשארה נקייה. ונקי, והכל בסדר.